אדוני היושב-ראש, אתה יודע, קודם כל אני מצטער, אני טיפה צרוד היום. אני שמעתי פה את הברברת והסיסמאות של חברי הליכוד, סגן השר אופיר אקוניס וחברתי מירי רגב, על הסיפור של ערוץ 10, סיסמאות באמת. אופיר אקוניס אמר, הממשלה נחלצה לסייע, נחלצה לסייע, ואת מירי אמרת, נעשה את הכל. ואני שואל אתכם, אם אתם כל כך נחלצים לסייע ותעשו הכל, איך כבר 900 שנה הערוץ הזה נמצא באיום של סגירה, באיום, תרתי משמע, של סגירה, כי הוא לא ערוץ ביביטון, ערוץ חשוב, חלק משני ערוצים ממלכתיים, דמוקרטיים שישנם בשוק החופשי שביבי כל כך אוהב לדבר עליו, אבל חלילה שידובר על סגירה של איזשהו ביביטון. ואני אגיד לך משהו, חברתי מירי, אם ככה נחלצתם לסייע, עדיף שלא תחלצו לסייע, כי ככה נחלצתם לסייע למפעל פרי גליל, שהיית מאוד קרובה, מירי, להאשים אותם, את העובדים, בזה שהם עושים ספין בשביל האופוזיציה, או ליצור קבוצת לחץ, העובדים המסכנים של פרי גליל. ככה, את אמרת את זה עכשיו, הם עושים ספין. גם אני הייתי, וגם הייתי בגבעת עמל, וגם בגבעת עמל נחלצתם לסייע לאנשים שנזרקים ונעקרים לבית שלהם באמצע תל אביב בשביל אותם. לא, אני לא מבין, אנשים שמשנות ה-40 וה-50 קיבלו מקום לגור בו, ואני רואה איך נחלצתם לסייע לתושבי גבעת עמל כשעקרתם אותם באלימות ובכוח. ואת יודעת מה? אני בעד שלטון חוק, ואם יש בעיה עם הקרקע הזאת, יש גם דרך לפנות אנשים, ויש גם דרך לעשות הסכם קולקטיבי, ואף אחד לא דיבר איתם, והתעללו מה הם סחבו אותם מהידיים ומהרגליים. אני לא רוצה להגיד לכם את התמונות, זה הזכיר לי. את מי? אנשים עשירים? אנשים שיש להם כסף? תמצאו להם פתרון. הרי האנשים האלה אמרו, מירי, את יודעת, אנחנו מוכנים לעזור. תנו את הקרקע לעיריית תל אביב ולטייקונים, רק תעשו את זה בחמלה. מפלגת העם, הליכוד, אתם הפכתם למשרתי הטייקונים, אתם מכם חמלה והלאה. ואני רוצה להגיד לך, מי את יכולה לצעוק, אני לא הפרעתי לך, אבל אם ככה נחלצתם לעזור לגבעת עמל, ואם ככה נחלצתם לעזור לפרי גליל, ואם ככה נחלצתם לעזור לאחד הערוצים החשובים, עדיף שלא תעזרו, כי בניסיון שלכם לעזור אתם רק מזיקים. ואני אגיד דבר אחד ב-13 שניות שנותרו לי. ערוץ 10 בסכנת סגירה. על הראש של ערוץ 1 הלכתם עם הרפורמה של גלעד ארדן. הקמתם ביביטון מפואר שחלילה, חלילה, מישהו יעז לבקר את מה שהוא עושה. אנחנו, אדוני יושב ראש, מבחינה תקשורתית ודמוקרטית, או בדרך לצפון קוריאה, או במקרה הטוב, למדינה הכל כך דמוקרטית שאדלסון רוצה, מדינה שלא חייבת להיות דמוקרטית, אבל לפחות תגידו שלשם אתם חותרים, כי ערוץ 10 וגבעת עמל ופרי גליל מראה בדיוק מה זה הממשלה האטומה ומה זה המפלגה האטומה שבה אתם עובדים. תודה, אדוני היושב ראש.